שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לצלול לעולם המדהים של הבינה המלאכותית, אבל לא מהכיוון שאתם אולי רגילים אליו. כי בדרך כלל כל מה ששומעים זה כמה שהיא חזקה, כמה שהיא מדהימה, אבל מסתבר שיש לה חולשה מובנית, ממש נקודת עיוורון בסיסית, כזאת שמשנה את כל התמונה. יאללה, בואו נתחיל. אז אני רוצה לפתוח בשאלה מאוד ישירה, שאלה שהיא בעצם הלב של כל הסיפור שלנו כאן. כשאנחנו מדברים עם בינה מלאכותית, האם היא באמת, אבל באמת, מבינה אותנו? זו השאלה שתלווה אותנו בדקות הקרובות. ועל פניו, התשובה נראית כל כך ברורה, נכון? התשובה היא כן. הרי מערכות בינה מלאכותית מודרניות הן פשוט מפלצות של דאטה. הן מעבדות כמויות אדירות של מידע מכל מיני ערוצים. הן קוראות טקסטים, מנתחות קול, מפרקות וידאו לגורמים. זה לגמרי יוצר תחושה שהן מקבלות תמונה מלאה, 360 מעלות של העולם שלנו. אבל, וזה אבל גדול, כאן בדיוק מתחילה הטעות. וכדי להבין את הפער הזה, את הטעות הזאת, אנחנו צריכים לעשות משהו קצת מפתיע, לחזור אחורה בזמן, המון אחורה בזמן, למאה ה-17, לבעיה פילוסופית שנקראת בעיית מולינו. וזה מדהים, כי הבעיה העתיקה הזאת היא בעצם המפתח להבנת המגבלות של הטכנולוגיה הכי מתקדמת שיש לנו היום. אז מה זו בעצם בעיית מולינו? זה ניסוי מחשבתי, אבל הוא פשוט וגאוני. תדמיינו רגע אדם שנולד עיוור. הוא למד להבחין בין כדור לקובייה, אבל רק דרך מישוש, רק דרך הידיים. עכשיו, דמיינו שפתאום בום, הוא מקבל את הראייה שלו בחזרה. האם הוא יוכל להסתכל על הכדור והקובייה ומיד לדעת מה זה מה? התשובה, וזה מה שרוב הפילוסופים והמדענים חושבים, היא לא. למה? כי המוח שלו צריך זמן, הוא צריך ללמוד איך לחבר בין מה שהוא מכיר ממגע, לבין מה שהוא רואה עכשיו בעיניים. החיבור הזה, בין החושים השונים, הוא לא אוטומטי. וזו בדיוק האנלוגיה המושלמת לבינה המלאכותית. כאן טמון ההבדל הכי מהותי שיש. אצלנו, בני האדם, התפיסה היא חוויה משולבת, רב-חושית. אנחנו לא סתם מאבדים אור וקול, אנחנו חווים אותם ביחד באופן הוליסטי. לעומת זאת, מה הבינה המלאכותית עושה? היא מבצעת תרגום סטטיסטי. היא לוקחת קול, וידאו, טקסט, והופכת הכל לנקודות נתונים, למספרים. היא מחפשת קשרים מתמטיים. היא לא חובה שום דבר. אין לה את האינטגרציה החושית הזאת. והמחסור הזה בחוויה, באינטגרציה, מוביל אותנו ישר למה שאפשר לקרוא לו החורים השחורים בתפיסה של המכונה. אז בואו נצלול פנימה ונפרט. אחד מהם בדיוק החושים האלה, שהבינה המלאכותית פשוט לא יכולה לגשת אליהם. אם מנתחים את זה בצורה שיטתית, אפשר למנות לפחות 8 חושים אנושיים בסיסיים שחסרים לחלוטין לבינה מלאכותית. 8! תחשבו על זה, זה פער פשוט עצום. נתחיל מהחוש הכי בסיסי, הכי אינטימי אולי, חוש המישוש, מה שהאור שלנו מרגיש. למכונה אין שום מושג מה זה להרגיש את האיכות של לחיצת יד, אם היא חזקה, רופפת, בטוחה. היא לא יכולה לזהות רעד קטנטן של חרדה ביד של מישהו, או להבין את ההבדל העצום בין חיבוק תומך למגע אגרסיבי. אם הדברים האלה לא מתוארים במילים, חד וחלק, מבחינתה, הם פשוט לא קיימים. החוש הבא הוא ריח. כמה מידע קריטי, ולפעמים ממש תת-המוכרתי, אנחנו מקבלים מהאף שלנו. ריח של אלכוהול, של עשן סיגריות, או אפילו ריח שמעיד על הזנחה היגיינית. כל אלה הם נתונים סופר חשובים שהבינה המלאכותית לעולם לא תוכל לקלוט, וזה אומר שהיא עלולה לפספס לגמרי מצבי סיכון מאוד משמעותיים. ומה עם טעם? אוקיי, זה אולי נשמע קצת פחות רלוונטי לאינטראקציה רגילה, אבל גם הוא ערוץ מידע חשוב. תחשבו למשל על ילד קטן שחוקר את העולם דרך הפה. זה חלק מההתפתחות שלו. או על מטופל שמתלונן על טעם מתחי בפה, שיכול להיות סימן לתגובה פסיכוסומטית למתח. בלי להבין את חוויית הטעם, הבינה המלאכותית מפספסת לגמרי את כל ההקשרים האלה. החוש הרביעי, המערכת הווסטיבולרית, זה בעצם חוש שיווי המשקל שלנו. הוא קריטי לוויסות העצמי. ילד שמתנדנד על הכיסא כדי להירגע, או אדם עם פחד ממעליות שפתאום מרגיש סחרחורת, אלה תופעות שה-AI לא יכול להרגיש. ולכן הוא יתקשה מאוד לפרש נכון את ההתנהגות שבאה איתן. והלאה, החוש הקינסתטי. זו המודעות הפנימית שלנו למיקום של הגוף, למתח בשרירים, כתפיים מחובצות מלחץ, אגרופים שנקפצים בכעס, או אפילו תגובת קיפאון, פריז, במצב של פחד. כל אלה הם סימנים פיזיים אדירים של מצב רגשי, שהם פשוט שקופים לגמרי למכונה. גם האופן שבו אנחנו משתמשים במרחב אומר המון עלינו.
ילד שמתרחק פיזית מההורה כששואלים אותו שאלה קשה, או מישהו שיוצר מחסום עם כיסא בינו לבין אדם אחר, אלה אינדיקציות מאוד חזקות לריחוק רגשי או לחרדה. הבינה המלאכותית רואה סידור של פיקסלים, היא לא מבינה את הדינמיקה המרחבית ואת כל המשמעות שלה. אפילו חוש הטמפרטורה. זה אולי נשמע כמו פרט קטן, אבל הוא מספק הקשר סופר חיוני. ה-AI יכול לזהות בווידאו עגלי זיעה על המצח של מישהו, ומיד לקפוץ למסקנה שזה סימן לחרדה. אבל אין לו שום דרך לדעת אם פשוט חם בחדר. ההקשר החושי הכי בסיסי הזה חסר לו לגמרי. ולבסוף, החוש השמיני והאחרון ברשימה שלנו, אינטרוספציה. וזו בעצם התחושה של מה שקורה בתוך הגוף שלנו. דופק מואץ, נשימה שטחית, בחילה, פרפרים בבטן, כל אלה הן חוויות פיזיות שמבטאות רגשות מאוד עזים. אבל אם אדם לא יגיד במילים, הלב שלי דופק חזק, מבחינת האלגוריתם, המידע הזה פשוט לא קיים. אז ראינו את כל החושים החסרים, אחד אחרי השני. אבל מה קורה כשמחברים את כל הפערים האלה ביחד? התוצאה היא לא רק פספוס של פרט כזה או אחר. התוצאה היא טעויות מערכתיות של ממש, עיוותים משמעותיים בתמונה הכוללת שהבינה המלאכותית מציגה לנו. אפשר לסכם את הטעויות האלה ב4 קטגוריות עיקריות. הראשונה היא מה שנקרא פתולוגיזציית יתר. ה-AI מזהה סימן אחד, נגיד תנועתיות, ומיד מסיק שיש בעיה, בלי לקחת בחשבון את ההקשר. השנייה היא הטיה תרבותית. התנהגות כמו הימנעות מקשר עין, שהיא נורמטיבית לגמרי בתרבויות מסוימות, עלולה להיות מתויגת בטעות כסימן לבעיה. השלישית היא אותם חורים שחורים במידע. כל מה שלא נאמר במילים, כל מה שנחווה רק דרך החושים, פשוט נעלם מהניתוח. והרביעית, וזו חזרה ישירה לבעיית מולינו, היא בלבול בין ערוצי. ה-AI יכול לזהות סטטיסטית שיש קול רגוע והבעת פנים כועסת בו זמנית, אבל אין לו מושג מה המשמעות האנושית המורכבת של הסתירה הזאת. אז מה כל זה אומר בתכלס? מה המסקנה מכל זה? זה מוביל אותנו באופן בלתי נמנע לדבר על המקום של האדם, וביותר דיוק, על החשיבות של השיפוט האנושי בכל התהליך הזה. המשפט הזה מהמקור שממנו לקחנו את הדברים פשוט מסכם את הכל בצורה מושלמת. הבוט הוא כלי, הוא כמו פנס. הוא יכול להאיר נקודות בודדות בחדר חשוך. הוא יכול להצביע על משהו שאולי פספסנו, אבל הוא לא יכול לראות את החדר כולו. רק המוח האנושי, עם היכולת המדהימה הזאת לאינטגרציה רב-חושית, יכול להבין את התמונה השלמה. אז אם צריך לסכם בנקודה אחת מכריעה, היא זו. צריך להתייחס לכל פלט של בינה מלאכותית בתור השערה. בתור נקודת פתיחה לדיון, ולא בתור מסקנה סופית. שיפוט אנושי הוא לא סתם נחמד שיהיה, הוא פשוט חיוני, כדי לחבר את הנקודות שהמכונה לעולם לא תוכל לחבר. בסופו של דבר, הכוח האמיתי שלנו, היתרון שאין לו תחליף, הוא היכולת לחוות, להרגיש, ורק אז לפרש את העולם הרב-חושי המורכב שסביבנו. וכדאי לסיים עם איזושהי מחשבה האחרונה. בעולם שבו אנחנו מסתמכים יותר ויותר על מכונות שרואות ומנתחות נתונים בשבילנו, מה אנחנו כבני אדם עלולים לשכוח להרגיש? זו שאלה שבהחלט שווה לחשוב עליה. תודה רבה שהקשבתם.